עשינו בנושא התשובה, הראינו חלק, אבל פה נוסיף דברים מעניינים ביותר. הטבלאות לקוחות מהספר שלנו קץ המלחושך, שעשינו סיוע פרופסור ליאור ריפס ופרופסור ראובן מאיר מארצות הברית, גרנדר סנטר אוניברסיטי, הם המסעים מדהימים של דולגיות בתורן, לקבלה, תשורה, גבולה, ומה שנביא פה, טבלות מעניינות של התשובה. כל המפתח בעצם לטבלה שקשורה לנושא של התשובה הזה, טבלה של המדען דוקטור לייב שוורצמן, שמצא משהו מאוד מעניין, מצא מינימלי בספר דברים כנגד אלף שענו את התשובה, וכמובן בפסוקים מתאימים והשיבות הלבבך, מאוד כדאי לראות את הרחיים הקדוש ואת הנציב, איך מזורים את הביטויים קודם והשיבות הלבבך, ואחרי זה ושבת, ומה זה ותת שוב, דברים מדהימים ביותר שמלמדים השלבים של התשובה לקראת אחרית הימים. כל מאוד מעניין שהתשובה מופיעה פה, מינימלי בספר בראשית. כל 52 אותיות, כפי שאמרנו, נגד עולם העשייה, ושבו בניי שעם ישראל חוזר ביוזמתו, ואתה תשוב בדילוג של שם השם יתקבב, כמובן שמלמד על שלמות המידות. כל זאת, מה שמעניין זה מה שרואים פה התשובה מינימלי בספר דברים, ושוב הבנה מינימלי בספר דברים. המעניין כיוון הדילוג. כל זה היסוד של הטבלה של הדוב לב שוורצמן, מדען מרוסיה, כמו פרופסור ריש ואלכסנדר, דוקטר אלכסנדר רוטנברג, שאיתם עבדנו כמובן הרבה בנוגע לדילוגים בתורה והקודים. כל זאת, מה שיש פה עוד נראה, בעצם, זה מה שמצא דוקטור שוורצמן, רואים זה ברור את זה כן, והתשובה, והשיבות אלו ארוחה, ושבת את השם הלוקח, אשר הוא בניי ואתה תשוב, להדגיש את זה, כל 26 שתיות, טבלה, שם השם יתקבב, מופיע בספר דברים, בעיקר בפרק למד, פרשת ניצבים כמובן שמתארת לנו את מה שיקרה באחרית הימים, וזה מה שכתוב, היה כי יבוא עליך כל הדברים האלה, הברכה והכללה שנתתי לפניך והשיבות הלבבך, זה השלב הראשון מהאורחה עם הקדש, לחשוב ופתאום לברר ולהרגיש איך העבירות הביאו לצרות, אחרי זה שבת את השם אלוקיך, שמעת בקולו, עוד המעניין גם שמעת בקולו פה בליבה ו... ממש לקראת הסוף, אתה תשוב ושמעת בכל השם, אם בא, לא. טוב, זה פסוקים שהרבה כדאי ללמוד עליהם, אם זה אורחיים, כלי עקר. כל זאת המעניין גם שהכתב סופר מהיר משהו מעניין. נדבר פה עם תורה, מתייחסת למצב כי יבוא עליך כל הדברים, הברכה והכללה, שנתתי לפניך, בחירה חופשית. מה זה גם בכללה וגם בברכה? אז אומר הכתב סופר, משהו מדהים, מתאים לזמננו. יש ברכה מצד שני, מצד שני כללה. יוקר המחיה, חינוך, ביטחון, לא חסר שעות, אבל צריך לברכה ברוך השם, ברוכים לחמד. אבל זאת, זה בדיוק מה שיורך קצת את ישראל לחשוב, כנראה שאנחנו לא ככל האומות. וזה יביא אותם, ושאיר אותו לרוחה, ושבת את השם לוקחה. ו... שבו בניי ממש יוזמה עצמית, כן, בכל דברך, בכל נפשך, חייך, תדעס את החיים שלך, ממש פסוקים, שכדאי מאוד לקרוא אותם טוב עם המפרשים. מה שמעניין זה, שעוד טבלה שישנו בספר, עושים לפרופסור ריפס, וזה גם מינימלי בספר ויקרא, התשובה ובא גואל,
מינימלי בתורה. כלומר, הפגישה הכי טובה של ובא גואל, כן. ויחד עם זה, עוד פעם בגל, ובא גואל בגל, ונישי מופיע, דילוג גדול, אבל מופיע. והמעניין ביותר שמופיע השנה מתשפ"א, זאת אומרת, שפות ירים אביון, שהתחיל תהליך הגאולה, שנה של שמיטה, ומעניין שיש פה אפילו רואים איזה שנת ה-50 ליובל, שיש אומרים, ככה מביא הרב פיש, יקדויל פיש, חסד החשמל לפי רבי יהודה, שממש שנת תשפ"ג, היא תהיה שנת 50, וזאת תהיה השמיטה, שהכשירה אותה, כל מדבר, מצב כי תבוא אל הארץ, השם נותן לכם שבת הארץ, שבת לשם, שמיטה, זה שני מתעבוד, אז אם נחתך לא יומן, והתעופה מעניינת, שבאמת אנחנו שבת תשפ"ג, בזה שנת שמיטה, תהליך של גאולה, בפירתם סופר שמתחיל מהשפות תרים אביון, מתשפ"ג פעל לבול, ועדיין, ישראל מצא נביון, הממשלה לא עלינו, ורחוקים עוד, זה מסב של גאולה של משיח, רק תקווה שיבוא גואל, ויגאל אותנו. כן, גם טבלה מעניינת, וגם פה התשובה היא מינימלי בספר ויקרא. והמעניין הוא שהתשובה שראינו קודם זה מינימלי בספר דברים. ופה מינימלי בספר במדבר. זה תמיד התשובה מינימלי, כל 52 אותיות, זה פשוט לא יומן. כן, נגד למה עשייה. יומן שהתשובה תביא לנו את השמחה, מעניין שמחה מופיע פה, כמה שמחות, נו, יש בסוכות שלוש פעמים שמחה, ושמחת בחגיך, כן, ממש לא יאמן, ושמחתם לפני השם, כל זאת, זה עוד מעניין, כן, זה טבלות מעניינות שעשינו באנגלית, כמובן טבלות שמבוססות על ממש ניתוחים מדעיים שעשה פרופסור הרליק, הוא מצא את הטבלות האלה, זה בספר שעשינו עם פרופסור הרלי קריפס ויחד איתנו, וכאן גם יש טבלאות מאוד מעניינות ומנותחות לפי הסטטיסטיקה, ושם הוא מביא, פרופסור הרלי מביא כמובן את הטבלאות האלה של השואה ונצח אותם, וגם כמובן להסביר מדעית מה היחס הסטטיסטיקה, כן, וזה בספר שנקרא תורה קוד, Glimpse into the Infinite. דברים מעניינים שיודע אנגלית, כדאי לראות על הדברים פה, כבר שהדברים מוסברים יפה, לפי העניין של המדע. כן, כפי שאמרנו, היסוד המעניין והטבלה שממנה התחלנו את התשובה של הטבלה של דוקטור לב שרצמן, שמצא את התשובה מינימלי כל 52 אותיות, ושוב המנה כל 26 אותיות ליומן, בדיוק בפסקים המתאימים, כל ההתפתחות כפי שמסביר אור החיים הקדוש הנציב, שממש בסיפור איך תהיה ההתפתחות של התשובה,